טוב, אם יש לכם כוח אדם או אתם רוצים לגייס כוח אדם, את זה אתם חייבים לשמוע. לאחרונה פרסמתי שאני מחפש אנשי דיגיטל, ואני מרחיב את המחלקה שלי של ייעוץ בתחום הדיגיטל. מבול של קורות חיים, כל מה ששמעתם או סיפרו לכם שאין כוח אדם, כנראה כולם עברו לדיגיטל, הרגו אותנו. אמרתי, טוב, אני חייב להתייעל בצורה של הרעיונות, בצורה של המבחנים, כי אני תמיד כל פעולה חושב איך לעשות אותה יותר יעילה. אז לקחתי כמה פעולות מוצלחות שאנחנו עושים בתחומים אחרים, החלטתי שבכלל לא נעשה רעיונות אישיים, אלא מה שנעשה, נעשה קודם כל הסבר משותף, אז ניתן לכולם בבת אחת תרגיל, מי שיעבור את התרגיל יוכל להתקדם לשלב הבא, והשלב הבא זה רעיון אישי. אין לכם מושג כמה הפעולה הזאת הייתה מוצלחת, אני אספר לכם מה קרה. אז תדמיינו שהכנסתי בבת אחת 6 אנשים לחצי שעה לחדר להסבר, ההסבר היה הסבר של 10 דקות, מי אנחנו, מה אנחנו, הסברתי להם מה אנחנו מחפשים ואמרתי להם שאני מחפש אנשים שיודעים להתמודד, אני מחפש אנשים שיודעים לחשוב. תחום הדיגיטל זה תחום שהוא מתקדם כל הזמן ואני מחפש מישהו שיהיה מסוגל להתקדם לבד, לא מישהו שבא עם איזה ידע קודם או מוכנות מסוימת, כי תחום הדיגיטל צועד קדימה כל הזמן. אמרו לי, כן, בטח אנחנו מסכים, אז אותי, אז אתם מסכימים שמישהו בתחום הדיגיטל צריך להתמודד וללמוד דברים לבד? אמרו לי, כן. מעולה, נתתי להם שתי מטלות מאוד מאוד פשוטות, לא נסבך אתכם כרגע בתחום הדיגיטל, אבל מישהו מתחום הדיגיטל זה ממש פשוט. שתי משימות. אז זה הלך ככה, מתוך הארבעה, אחד קם ואומר, אני יכול רגע להישאר לדבר איתך בחדר? אז אומר לו, כן. אומר, שמע, אני לא צריך לעשות את המטלות האלה, אני over qualified, אחי, אני יודע הרבה יותר מהדברים האלה, אתה לא צריך בכלל לבחון אותי. אמרתי, אני מצטער, כולם צריכים להיבחן. הוא אומר, טוב, אז אני הולך הביתה. מה שמראה שכנראה הוא לא ממש over qualified או יותר under qualified. השני, זו בחורה. היא הלכה לעמדת מחשב שלה והמטלה הייתה משהו שצריך לעשות דרך חשבון הפייסבוק שלכם. לא תאמינו איפה היא נשברה. היא לא הצליחה למצוא את הסיסמה שלה לפייסבוק ולא ידעה איך עושים שחזור סיסמה. ברור שיכלתי לעזור לה. אבל האם באמת אשת דיגיטל זה מה ששובר אותה? האם בפעם הבאה שיהיה לה קושי אצלי במשרד והיא לא תצליח לעשות משהו, גם אז היא תישבר, תקום ותלך, היא הלכה אפילו בלי להגיד שלום, פשוט נשברה, אמרה, לא הצלחתי למצוא את הסיסמה שלי לפייסבוק, אני הולכת הביתה. אין מה לעשות, אבל כנראה טוב שהלכה, כי עובדת כזאת לא הייתה עושה את התפקיד כמו שצריך. מישהו אחר הגיע, והוא בעל ניסיון גדול, היה מנהל 10 שנים, מנהל דיגיטל בחברה הגדולה. שאלתי אותו, אולי קמפר, אמרתי, אתה עשית את העבודה או שעשו לך את העבודה? אמר, לא, לא, לא. אני עשיתי את העבודה, אני יודע, אמרתי, ואתה בעצמך יודע את התפקיד? הוא אומר לי, כן. אחרי כמה דקות הוא חזר אליי, אומר, תשמע, אני הייתי רגיל שבחברה הקודמת היו מכינים לי את הכל, אני לא באמת יודע איך לעשות את זה עכשיו, כנראה התפקיד הזה הוא לא בשבילי. מה שחשבנו קודם, אבל ברעיון עבודה, אתם יודעים איך זה? אנשים מוכנים להגיד הכל, רק אתה מגלה את זה, אחרי שקיבלת אותם לעבודה, או שאפילו אין לך את הידע ואת הכלים לגלות את זה, ואתה פשוט אוכל את הסיפורים שלהם במשך חודשיים, שלושה, או לפעמים נשאר איתם לכל החיים. הבן אדם הבא היה באמת בן אדם בעל יכולת, אבל מה? הוא נשאר והוא התעקש והוא התאמץ והוא עשה, הוא הגיע אליי עם התרגיל כעבור שעתיים, מה שלקח לכולם 20 דקות, חצי שעה, הוא הגיע אחרי שעתיים. אמרתי, תשמע, אני מאוד מאוד מעריך את המאמץ שלך, אני גם רואה שאתה מאוד מאוד יסודי. תגיד, יש מצב שאתה חדש? הוא אומר, כן, האמת שכל העבודות שלי לא היה לי באמת ניסיון בתחום הזה, אלא אני עדיין רוכש אותו. אמרתי לו שכרגע לצערי זה לא מה שאנחנו מחפשים ללקוחות שלנו ולנו, אבל נשמח להמליץ עליו לחברה שזה יכול להתאים לה. תראו כמה אנחנו יכולים ללמוד מלתת מבחן במקום להתרשם מהרושם הראשוני. והכי חשוב, מצאנו את האיש דיגיטל שלנו באותו יום, הוא מאוד מאוד מוכשר, הוא הצליח יותר מכולם במבחן, ולמחרת הוא כבר התחיל את העבודה שלו ב-8 בבוקר. סבב גיוס שלקח 24 שעות, וחבר'ה, יש לי ארגז של קורות חיים לאנשי דיגיטל אם אתם צריכים. זה פשוט מטורף אם אתם לוקחים משהו ומכניסים אותו פשוט לסיסטם ומשתמשים בכלים יעילים, כמה מהר אפשר לפתור בעיות במקום להתאמץ, ללכת, לחפש, הרימות של קורות חיים, בירורים, סינונים, מיונים, ובסוף אתה עוד נתקע עם הבן אדם שלא אתה רצית, כשעד לא אתה יודע איך להכשיר אותו, ואז הוא מוכר לך סיפורים חצי שנה ואין לך תוצאות. לכו להשתמש בכלים שאני מלמד אתכם, זה יקצר לכם את הדרך. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.